אפשר ככה, זה בסדר גמור. טוב, אז גם אני מאוד נרגש להיות פה היום, כי זה יום השואה. זה היום השואה הראשון שהספר שלי קיים. הוא יצא במאי בשנה שעברה, אחרי יום השואה, קצת לפני שבוע הספר, ואני ציפיתי שסביב יום השואה הבא, הקרוב, אני בטח אדרש להופיע ולספר קצת על הספר, וזה אכן מה שקרה. זאת ההרצאה השלישית שלי ב-12 שעות, אבל אני עושה את זה בהנאה רבה, כי אני מייחס לזה המון המון חשיבות, מכיוון שזה באמת, כמו שאת אמרת, ספר שהוא חושף פן אחר שלי. מי שהכיר אותי בטלוויזיה כקריקטוריסט, מי שהכיר עבודות שלי, הן תמיד מלאות בהומור, בחיוך, בצבע. הספר הזה הוא מספר על ילדות ונעורים בצל השואה של ההורים. סיפור שלא היה לי קל לחשוף אותו, כי הוא מאוד אישי, אבל הגעתי לשלב שהייתי כבר בשל לעשות את זה. זה תהליך שקורה בראש, שהתרחש אצלי על ציר של כ10 שנים. ואני לא אספר את הספר, כי אם את התהליך שהביא אותי לעשיית הספר. נולדתי בבלגיה בשנת 54, וגדלתי שם 20 שנה עד שבאתי לארץ. עליתי ממש אחרי מלחמת יום כיפור, בראשית 74, למדתי בבצלאל, סיימתי את הלימודים והתחלתי לעבוד, ואני ממשיך לעבוד. באתי עם חלום מבלגיה, שאני אעשה פה קומיקס, כי כשגדלתי בבלגיה, אם יש פה פרנקופונים, אז הם בטח יודעים את זה. אני גדלתי, בלגיה הייתה בראשית שנות ה-60, הייתי בשנת 60 בכיתה א', זו הייתה מעצמה של קומיקס, אימפריה של קומיקס. האמת, בלגיה היא מלוכה ולא אימפריה, אבל היא הייתה מלוכה של קומיקס. והגיבור הידוע יותר בכל העולם, יש שני גיבורים בלגים שכולם מכירים בעולם. זה טינטין והדרדסים. הם בלגים. והילדות שלי פשוט עברה בלקרוא קומיקסים. וזה היה מבחינתי המקום שהכי אהבתי לברוח אליו. לקרוא קומיקסים, וגם מכיוון שקיבלתי את הגנים של אבא, להעתיק את התיאורים שאהבתי. ככה למעשה למדתי להיות צייר, מהעתקה. תסתכלו, אני פה הייתי כתוב פה, בן 9, כיתה ד', עם הכתובת שלי, אם מישהו רוצה לשלוח מכתב, הבית כבר לא קיים, לא כדאי. הייתי פשוט מעתיק, הנה, זה לקי לוק, שאחד מגיבורי הילדות שלי, אגב, תמיד רציתי להיות קאובוי. אני חושב שזאת הסיבה שעליתי לארץ. כי פה זה הכי קרוב למערב פרוע. וכמובן, הנה הדרדסים. דרדסים אתם מכירים את הדרדסים, וגם יצאו, למי שיש נכדים מי יודע, יצאו כבר 2 סרטים בתלת מימד של הדרדסים, אבל הדרדסים מעט יודעים שהם נוצרו בשנת 59. בבלגיה. היוצר הוא בלגי, קוראים לו פיו, והוא צייר במגזין, בשבועון ילדים שהייתי מנוי עליו, בשם ספירו. הייתי קונה אותו בקיוסק כל יום רביעי בבוקר, בדרך לבית הספר, וב-59 אני הייתי בגן חובה. פתאום הם פרצו לי לתוך העיתון, והם גם היו חלק מגיבורי ילדות. יש לי המון גיבורים, אבל לא כולם, יש להם מוניטין בינלאומי, אז ביליתי את הילדות, וגם את החטיבת ביניים, שזה כבר בדרך לנעורים, בלהעתיק ולחלום שאני אעשה קומיקסים כשאני אהיה גדול. אבא שלי, הסיפור שלו, אני הולך לספר אותו ממש בקצרה. אבא שלי נולד בבלגיה בשנת 26, הוא היום בן 88, הוא חי בבלגיה, הוא התאלמן מאמא לפני 12 שנים, 13 שנים, וב-26 הוא נולד בבלגיה, אבל הוא היה פולני, הוא לא נולד בלגי, הוא נולד פולני, להורים מהגרים פולנים, והמשפחה נעצרה ב-42 על ידי הנאצים ונשלחה למחנות, ואבא שלי חזר לבד מבוכנוולד. הוא שוחרר מהמחנה על ידי הצבא האמריקאי, גנרל פטון, 11 לאפריל 45. וב-14 לאפריל 45 אבא שלי היה בן 19. הוא נעצר בגיל 16.
כל הילדות שלנו היינו 4 אחים ואחיות. הייתה לי אחות גדולה, שעלתה בשנת 70 לקיבוץ רבדים, לא רחוק מפה, צפונה קצת, כן, צומת מסמיע, ימינה. היא עלתה עם גרעין של השומר הצעיר. אני עזבתי את התנועה כי לא רציתי להיות בקיבוץ, אבל עליתי ב-74, והייתה לי אחות קטנה יותר וגם אח קטן יותר. כולנו היינו חניכי השומר הצעיר. זו הייתה התנועה היחידה שהצליחה להשתרש אצלנו בעיר. אני מעיר בשם ליאז' בבלגיה. אתם יודעים על בלגיה ככה, אתם יודעים בריסל, אנטוורפן וברויש, חוץ מזה אתם לא יודעים כלום. אז יש עוד עיר, יש עיר רביעית. מסתבר, סטנדרט ליאז' היא בראש הטבלה, כרגע. זה היה גאוות הילדות שלי. אדום ולבן, סליחה. והאויבים המושבעים שלו היו אנדרלכט באדום וסגול, שהיו פלמים. ליאז' היו ולונים דוברי צרפתית, אני מהאזור הדובר צרפתית של בלגיה. בקיצור, אבא חזר למעשה לבד, יתום, חולה, עם שחפת וכל המחלות שהיו מקבלים במחנות. הוא היה שנה בסנטוריום. הוא יצא במשקל קצת פחות מ-30 קילו בגיל 19. והוא שיקם איכשהו את חייו. אני אספר על זה גם בהמשך.